שלום לכולם, אנחנו במפגש מספר 5 בנושא של אופציות. אנחנו ממשיכים לדון על הנושא של אופציות מסוג פוט שמקנות הגנה, ואני רוצה שוב להשתמש בכמה דוגמאות כדי להמחיש את השימוש בנושא של אופציות מסוג פוט. בואו ניקח למשל נכס שכולנו מכירים, את הביטקוין. הביטקוין נסחר היום במחיר של $111. נניח שאני מאמין שעד סוף שנת 26 מחיר הביטקוין ירד ל$50. אז אם זאת האמונה שלי, כדאי לי לקנות אופציית מסוג פוט. כי מה עושה אופציית מסוג פוט? היא מגנה עליי מפני ירידה. כלומר, אני מרוויח אם יש ירידה בשוק. אז קונה אופציית פוט הוא למעשה קונה רווח שמתבצע רק אם הנכס יורד. אז בוא נניח שאני מאמין, יש לי אמונה, מאמין שנכס הבסיס ביטקוין ירד ל$50. אז מה כדאי לי לקנות? כדאי לי לקנות אופציה מסוג פוט במחירי מימוש שונים. אני צריך להחליט איזה מחיר אני רוצה להגן. אם אני אקנה ב$111 יעלה לי יקר. אני יכול לקנות ב$80. נניח שאני אקנה אופציית פוט שמגנה עליי ממחיר מימוש של $80. אז אני מחפש איזה מחירים הם זולים יותר לתקופות ארוכות. אז פוט 80 ביטקוין לדצמבר 2026, אז מחיר פוט שהוא למעשה מחיר מימוש $80, ביטקוין דצמבר 2026, נניח שהמחיר שלו הוא $11. אז אני משלם $11, ואם מחיר הביטקוין לא ירד מתחת ל$80, אז אני הפסדתי את ההשקעה שלי. כלומר, ההפסד שלי זה הפרמיה שאני משלם, אני לא מפסיד יותר ממה ששילמתי. אם מחיר ביטקוין יהיה נמוך מ$80, נניח $70, גם הפסדתי. למה? כי אמנם הרווחתי את ההפרש בין 80 ל-70, אבל העלות עלתה לי יותר יקר מהרווח שאני יכול לקבל. אז יש גם, לא מספיק לקנות אופציית פוט, אלא גם להרוויח את הירידה שמכסה את הפרמיה. אז בדוגמה של אם באמת הביטקוין ירד ל$50, אני ארוויח במקרה כזה. למה? הרווח שלי יהיה מחיר מימוש 80, פחות מחיר פקיעה 50, זה שווה 30, מזה אני מוריד את העלות שלי, אני מקבל את הרווח. אז הרווח שלי 30 פחות 11, יוצא 19. אז הרווח שלי יהיה $19. שימו לב, זה רווח של יותר מ-100%. סליחה, 29. הרווח שלי הוא יותר מ-100% על ההשקעה. השקעתי 11, קיבלתי 19. זאת אומרת שאני גם מקבל את ה-11 ועוד 19 נוספים, אז זה שיעורי רווח מאוד גבוהים. אבל הם יכולים להתרחש רק אם הלכה למעשה יש מימוש, ירידה אמיתית של הנכס שעליו אני מהמר. אז מכל הסדרה הזו, מה למדנו? למדנו שקונה אופציית פוט מאמין שמחיר נכס הבסיס ירד. נכס הבסיס, כמו שהראיתי לכם בכל הדוגמאות, זה יכול להיות מניית טבע, זה יכול להיות מניית אינווידיה, זה יכול להיות ביטקוין, זה יכול להיות תעודת סל, זה יכול להיות כל מוצר פיננסי שנסחר בשוק, למשל בארצות הברית, כמעט על כל הנכסים הסחירים שיש להם מחזורי פעילות גדולים, יש גם אופציות לזמני שונים, לזמני פקיעה שונים.
אז זה היה הסדרה לנושא של אופציות.